הנה, ערב טוב ומבורך, חברות וחברים, אנשי הפייסבוק וביוטיוב, זה יעלה למחרת, מחר. אז בוקר טוב מי שרואה אותי מחר. איזה תענוג. אוהב אתכם אהבה גדולה, חברים וחברות, חברי לב ונפש. מתרגש איתכם, אוהב אתכם, כולי באורות מהיום הזה שיצאה לנו האגדה הפלאית. הנה, רואים את זה, לא יודע אם גם בפייסבוק גם רואים את זה. אגדה של חופש. זהו, החופש התחיל, החופש הגדול, הלוואי שבאמת זה סופר מרגש. זה רק בשביל להראות קצת את מה הולך פה, לא יודע, זה הכל בצילום הפוך, אז אי אפשר לראות, אבל זה מתיקות נפלאה, אני לא יודע איך אני יכול להראות לכם את זה, אבל זה כל כך מרגש, יש פה הנחיות ליביות כאלה שמנחיכות את הלב. בתוך הסדר עצמו, מכוון כוונה עמוקה שהדברים שיאמרו בהגדה יפעלו לגילוי החופש והאהבה שלי. אמן, אמן. איזה נשמות אתם, מחכים לו בגורן יצירה, לגמרי, הנה יגיע לשם גם כן, בטח. אוהב אתכם מאוד, אחים ואחיות ללב. אז כל מי שהזמין בעת סטארט הקדוש, זה יגיע בקרוב. וגם יותר, בשלב יותר מאוחר גם יהיה אפשר להזמין כמובן. אבל כרגע אנחנו בשליחת 650 כמעט חבילות, פלא גדול, מרגש מאוד, ממש מרגש. אז מתרגש איתכם, אוהב אתכם, תודה רבה לכל אחד ואחת מכם. מה שאני רציתי לדבר הערב זה על היציאה הגדולה. אמן שיהיה לרפואה שלמה השיעור, לרפואת יעל בת רחל. אני אנמיך את התגובות בשביל הקשב והריכוז שלי, ואחרי זה אני אשתדל להסתכל מה כתבתם. הנה, הנמכתי אותם. אז מה שאנחנו רוצים לדבר, מה שרציתי לדבר הערב, זה היציאה הגדולה. אנחנו עכשיו בפרשות האלה יוצאים ממצרים, וזה גם חלק ממה שרגש אותי בלקבל את ההגדה דווקא היום, בפרשות האלה של בו ו... היה רק אדישה, מה שלומך בוטק? עשיתי בעיות? מה עשיתי? כותבים לי שהסרטון ייגמר. נכון. אם אפשר לפתוח סרטון חדש. פתחתי חדש. אנחנו ממש בדיוק עכשיו בתוך ה... תודה נשמה, השם ישמור אותך. בעצם. תודה רבה. יערה קדישה. זכיתם לשמוע את יערה קדישה. לא יודע אם שמעתם אותה, אבל... איזה כיף שאני שומע אותה כל יום. אז באמת, באמת פלא גדול. היציאה הגדולה זה המתנה שלנו שקיבלנו, אחד מהמתנות שקיבלנו ביציאה ממצרים, זה שאנחנו יצאנו מעבדות לחירות, החוויה המדהימה שאתה פתאום תואם את אור היום דווקא מתוך החושך. גדול האור מן החושך, דווקא שהוא מגיע מהחושך. ורציתי לדבר קצת על הנקודה הזאת של באמת על הסודות שמתחבאים ביציאה הזאת מעבדות לחירות. כמה מתנות אנחנו מקבלים שם, דווקא כמה תעצומות נפש אנחנו מקבלים כשאנחנו מצליחים כן לעזור את הכוח לצאת ממציאות שהיא מראה לי ומזיקה לי ולא טובה לי למציאות חדשה שהיא באמת מטיבה איתי. לא תמיד הדברים בכוחות שלנו, לא תמיד הדברים בידיים שלי, אבל הרבה דברים אני מגלה שיש ניסים ויש נפלאות ושאלוהים איתי, ואנחנו מגלים את הדברים האלה, וזה חלק מהסימנים שאנחנו מרגישים אותם. ההבנה הזאת שהקדוש ברוך הוא איתך בתוך היציאה, בתוך המסע המדהים הזה, פלא גדול. נזכיר שהלימוד בתמיכה מומלצת, מי שיכול ובא לו בטוב הדבר ומשמח את ליבו ונשמתו, אז בתמיכה מומלצת אפשר לתמוך בפרטים דרך התיאור של הסרטון. רק שנזכור לשים את זה בתיאור של הסרטון, ואפשר לתמוך דרך האתר או בשלל הצורות שיש שם. תודה רבה. בפרשה הזאת בעצם במצרים עברנו 10 מכות. 7 מהמכות היו הפרשה הקודמת, פרשת וירא,
ועוד שלוש מכות יש בפרשה הזאת, פרשת בו. שלוש מכות. הרבה חושך ובכורות. אלה בעצם אלה בעצם המכות שאיתם אנחנו כבר יוצאים מעבדות לחירות, ובספרי החסידות כתוב שאלה המכות בעצם הרוחניות ביותר, הן כבר נוגעות בעולם הרוח, בספירות זה כתר, חוכמה ובינה, פלא גדול. הספירות הראשונות, המכות הראשונות, הן היו כנגד הספירות התחתונות, דם, צפרדע, קינים, וככה מובה רבי נתן, מובה בשם רבי נתן, שתמיד ההתחלה היא מאוד מאוד קשה. זה חזל אומרים את זה, שכל ההתחלות קשות, אבל הוא אומר שדווקא השלוש התחלות הן קשות פי כמה וכמה, לא עלינו ולא על אף אחד. באבל שלושה ימים ראשונים חזל אומרים שהם לבכי, הם יותר קשים מארבעת הימים האחרים שיבואו אחריהם. וזה מופיע בהרבה מאוד דברים, שההתחלה שהיא בעצם מורכבת תמיד משלושה ימים או שלוש מכות כמו שיש פה, היא יותר קשה. זאת אומרת, שאני נכנס למימד, צריך לדעת שהיציאה ממצרים היא כניסה למימדים חדשים. דיברנו על זה גם שבוע שעבר, שדם צפרדי הקינים זה כנגד הגוף, אחרי זה יש כנגד הנפש, ואחרי זה יש כנגד הרוח, עד שהנשמה מקבלת את המסרים שלה, ואנחנו יוצאים מעבדות לחירות. ופרעו, הוא אומר למשה, הוא אומר לו בהתחלה, תקשיב, תצא, אבל תצא רק עם רק עם התינוקות, רק עם הטף, תשאירו את הכבשים פה. או סליחה, בהתחלה הוא אומר, תצאו רק עם הכבשים, תשאירו את המשפחות שלכם, את התינוקות ואת המשפחות שלכם, תשאירו פה. ומשה אומר, לא, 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 אנחנו הולכים עם כולם. אחרי זה אומר לו, הפוך, אז תשאירו את הכבשים ותצאו רק עם התינוקות. הוא אומר, לא, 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 אנחנו יוצאים עם כולם ועם הכבשים, אנחנו יוצאים בגדול. אני לא יוצא בקטן, אני לא בורח מפה. אני יוצא בראש גלוי, ככה כתוב, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, אונקלוס מתרגם, בריש גלי, משם זה המושג הזה שנקרא בריש גלי, זה בראש גלוי, זאת אומרת, הראש שלי מגלה את עצמו. המקובלים אומרים שהראש זה מרמז לגימל הראשונות, כתר, חוכמה ובינה. זאת אומרת, משהו בהבנה הפנימית, הוא קלט משהו שלא היה שם לפני זה. וזאת היציאה הזאת, היא יציאה של הלב מעבדות לחירות. אולי הבן אדם שהכי הרבה מוזכר בו את המילה לב, אני לא בדקתי את זה, אבל אולי זה פרעו. כמה לב מוזכר אצל פרעו. פרעו הוא בן אדם עם המון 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 רגשות. והוא כל הזמן מחזק אותם ומכביד אותם, וגם הקדוש ברוך הוא מכביד לו את הלב. אבל כל הזמן יש שם ריאקציה של הלב שלו. משם אנחנו לומדים שלהיות רגיש זה עדיין לא נותן לי את המציאות שבה אני עושה דברים טובים עם ההרגשה הזאת. אני מניח שאנשים לא עלינו האלימים או הקשים שיש, הם הרבה פעמים יהיו דווקא אנשים מאוד מאוד רגישים, אבל שהם לא הצליחו לפצח ולפענח את הרגישות. הרבה פעמים הרגישות שבתוכי יכולה להיות משהו אגרסיבי כלפי הבן אדם שלידי. והיציאה שלי, היציאה ממצרים, היא הייתה לקיחת כל השפע הזה שנקרא הרגשות שהיו לפרעו, והפיכה אותם לרכוש גדול, פלא גדול. זה אוצר עצום, לקיחת הלב שלו. חוכמת מצרים אחרי זה נפכה לחוכמת שלמה, וידוע שהחוכמה היא בלב, והיציאה היא בעצם יציאה מעבדות לחירות. זאת יציאה גדולה, לא יציאה קטנה. זאת יציאה שאני אומר, אני רוצה חיים גדולים יותר, אני רוצה לצאת בראש גלוי, אני רוצה לבקש לצאת לחיים גדולים, פלא גדול. זאת נקודה מאוד מאוד עמוקה,
מסתבר שפרעו הוא דבר, הוא אנרגיה, הוא לא רק בן אדם, הוא כוח שנמצא ביקום בכלל. הוא כוח שנמצא ביקום, הוא כוח שגם נמצא בכל אחד ואחת מאיתנו. והוא שוכן באזור העורף, פרעו לשון עורף. והיציאה ממנו זה בעצם יציאה להצליח לצאת מעצמי המקווץ, המצמצם, הלוחץ, המחליש, המזלזל. פלא גדול. פלא גדול. כשאני מצליח לזהות את המקומות בתוכי שנקראים פרעו, שלא מאפשרים לי לצאת, להיות חופשי, שלא מאפשרים לי לפעול את הפעולה של הנשמה שלי והעולם, בצורה הפשוטה שבה, להיות משוחרר פיזית, להיות משוחרר נפשית, כשאני מצליח לזהות את המקום הזה, ואני מצליח לצאת מעבדות לחירות, אני מקבל את הכוחות שלי בחזרה. פלא גדול. פלא גדול. זה כמו לגשת לבן אדם ולהגיד לו, סליחה, אתה יכול להחזיר לי את הכוחות שלי בחזרה אליי? אלה שלקחת לי? באמת אף אחד לא לוקח לי את הכוחות. כשמישהו לוקח לי את הכוחות, הוא מעורר את הפרעו בתוכי שהוא נחלש, את המקום בתוכי שהוא תחת רודנות פנימית, שהיא לא מעיזה לפרוץ, להתגלות, לצאת, להשתחרר, שהיא מפחדת, שהיא הופכת את העולם לעולם לא מובן ואמביווילנטי, שפעם אחת יכול להקות אותך ופעם אחת יכול לחבק אותך. פרעה היה מלא מלא ברגש, מלא ברגש. וכשהרגש שלי הוא לא לטובתי, אז הוא לנגדי. וכשהרגש שלי לנגדי, הוא דופק אותי בצורה שאי אפשר לשער ולתאר ממש. זאת אומרת, כל העוצמה, הריחוש הגדול הזה שנקרא רגשות, הריחוש הכי גדול שנמצא ביקום, האנרגיה הכי חזקה שחבויה בתוך היקום, היא הרגשות. פלא גדול. זאת אנרגיה מדהימה. רגש, רגשות, זה כמו זהב, זה מדהים. אם אני אדע לעבוד איתם נכון, לבטא אותם, לפגוש אותם, ולפעול איתם דברים טובים, זה דבר מדהים. כשאומן מוותר על הרגשות שלו, אומנות לא תצא משם. בהרבה מהפעמים אני קיבלתי את המסר שהרגשות שלי הם לא טובים. הם מביאים אותי למקומות לא טובים. ואז החלטתי להיפרד מהם, וזה גרם לי בעצם לא לצאת ממצרים, אלא להיות כלוא בתוכה. משועבד, בתוך איזשהו מעגל סגור. עולם הרגש שלי הוא כמו זהב, זהב טהור, ממש. מאוד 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 קשה להחזיק את הרגש, לתת לו לצאת, לגלות אותו, לבטא אותו, לבטא אותו בטפנו ובכבשנו ובצוננו ובכל מה שיש לנו, בכל החלקים ובכל צורות הנפש שיש לנו. קשה מאוד. הוא מאוד מאוד מאיים. והוא לא סתם מאיים. אם אני לא יודע לעבוד איתו נכון, אז הוא יצא בצורה לא רצונית, ואז הוא יכול באמת להריס ולהרוס ולהחריב מבלי לבנות. ולכן הרבה פעמים אנחנו פשוט מפחדים ממנו וקולעים אותו. או שחלילה אני לא לומד אותו ובוחן אותו וחוקר אותו ומשתף איתו ידע איך לעבוד איתו, ואז הוא יוצא לי בצורה לא רצונית ומחריבה. פרעה הוא מגלה לי רגשות מאוד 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 חזקים, שהם דיכוטומיים, הם מחלקים את העולם בצורה מאוד פשטנית, שהיא לא מתאימה לי בכלל. והתגובה שלהם כלפי שחרור זה אחיזה יותר חזקה. כל פעם שאני אבטא רצון לשחרור, אז העולם הרגש שהוא לא נתתי לו ביטוי, הוא יהיה יותר נוקשה כלפיי. לכן אני גם כן, יהיה לי קשה עם רגשות של אחרים.
זה סוד גדול. וכשאני כן לומד לגלות שרגש זה הכלי שאיתו אני מבקש להתגלות. זאת אומרת, אני רוצה לצאת מהמיצר שלי עם רגשות. אני לא מוותר על הרגשות שלי. על אף אחד מחלקי מנעד הרגשות אני לא מוותר. אני כן אלמד איך אני עובד עם הרגשות שלי, איך אני פועל איתם. ואני יודע שהם יכולים להנחות אותי להגיע למקומות שמטיבים לי. ואני יודע שהם יכולים לאפשר לי להביע את עצמי, לא רק בפה ובדיבור, אלא גם בכל מיני צורות. אני יודע שהרגשות האלה גם יכולים לרפא אותי, אם אני אדע להוציא אותם נכון ולפקוט בזמן, ולהוציא את האנרגיות שיש בתוכי בצורה נכונה, הם גם יביאו איתם ריפוי מאוד מאוד גדול. לכן הם נקראים רכוש גדול. וככה לאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, שעם ישראל יהיו גר בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אבל אחרי זה, כתוב, אחרי כן יצאו ברכוש גדול. הרכוש הגדול שיצאנו, זה לא רק בעצם רכוש פיזי, זה גם רכוש נפשי. שאני יכול לצאת בראש גלוי עם מי שאני. כי האישיות שלי היא מורכבת מכל החלקים שלה. זה מדהים. זה מדהים. פרעה מלמד אותי את זה. יש שלושה מצבים של הלב של פרעה שמתגלים בפרשה הזאת, ומהמצבים האלה אני לומד על מה הוא שמר. אחד נקרא קושי הלב. היה לו לב קשה, וכל הזמן הוא למד להקשות את הלב שלו ולתרגל הקשיית הלב. היה לו כבדות הלב, שהוא למד להכביד את הלב שלו שיהיה כבד, טונה מה שנקרא, לב כבד. והיה לו חוזק הלב, לב חזק. אני אנסה להסביר את שלושת הלבבות האלה, למה בעצם הלבבות האלה, כובד הלב, מה שנקרא COVID-19, השתבח שמו, כובד הלב, קושי הלב וחוזק הלב, הם משאירים אותי סגור בתוך המצרים שבו אני נמצא. פלא גדול. לכל אחד מהם גם יש מקום. יש לי מקום לשלושת התחושות האלה של הלב. ודאי. אבל כשאני מבקש את התשומות הנפש שלי לצאת מעבדות לחירות, לצאת ממערכת יחסים שהיא לא מטיבה איתי, או ממציאות חיים שהיא לא מטיבה איתי, או מלייפסטייל שהוא לא מטיב איתי, השתבח שמו, אז חוזק הלב, כובד הלב וקושי הלב, הם לא יתנו לי. כובד הלב הוא המקום שמעורר אצלי מלשון כבד. עד ככה שחזל אומרים, כי כבד לב פרעה, הלב שלו הפך להיות כבד, פלא גדול. זאת אומרת שיש מציאות מסוימת שבה היצריות הכי בסיסית שבי, זאת אומרת יצר החיים, היא מנהלת לי את הבחירות שלי, ואני מגלה שאין שמה, אין שם באמת בחירה. זאת אומרת, המציאות הבסיסית שמפחדת מלמות, היא מצויה בכבד, שהכבד הוא מלא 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 בדמים, ושם יש את הפחד הגדול שנקרא פחד מהמוות. וכשאני קלו בתוך הכבד הזה שנקרא פחד מהמוות, אז אני לא יכול לחיות. פלא גדול. כבד. הכבד הוא לוקח אותי למטה, הוא מחפש תמיד את הקרקע, את היציבות,
את הללכת על הבטוח, ללכת על הצד הבטוח. זה הכל שבתוכי שכשאני מבקש לצאת מעבדות לחירות, אחד מהדברים שאין אותם כשבן אדם רוצה לצאת מעבדות לחירות, זה ביטחון. אין לך ביטחון. לא, ביטחון זה לא האנרגיה כרגע שמסופקת לי כשאני רוצה להשתחרר. אני לא יכול לפתוח, להגיד אני הולך על צד בטוח, אני לא יכול להגיד אני סומך ב-100% על הבן אדם הזה או על הבן אדם הזה. לא, אני לא יכול. אני מחובר לכל הפנימי שבתוכי לחלוטין, אבל כבד לא יהיה פה עכשיו. מה אני אעשה? כרגע זה לא זמן שבעצם האנרגיית האדמה שמושכת אותי ללמטה, היא שולטת בי. לכן כתוב, כי כבד לב פרעה, וכל הזמן, כל הזמן המשיכה הזאת בעצם לקרקע, היא גורמת לי לעשות בעצם את הדברים הכי לא הגיוניים שיש. בשם הרציונל אני עושה את הדברים הכי לא רציונליים שיכולים להיות. אני שומר על משהו, זה קצת כמו לנסות להחזיק ולהחזיק ולהחזיק באוויר, שאי אפשר להחזיק אותו. פלא גדול. פלא גדול. כי כבד לב פרעו. הכובד הזה הוא משכח ממני את העובדה המדהימה שיש לי כנפיים. פלא גדול. היציבות שאני מקבל כשאני מבקש לצאת מעבדות לחירות היא לא יציבות של הקרקע שאני מכיר. היציבות שאני מקבל היא בבחינת כנפיים. מה הכוונה כנפיים? שאני סומך על הכוחות שיש בתוכי. אני לא סומך עליהם בצורה מנותקת, אלא אני מגלה שיש בתוכי כוחות ואני מרגיש אותם. אני יודע שהם שמה. הכוחות האלה נקראים כנפיים, כמו שהרב קוק מביא בשיר שלו, כי יש לך כנפי רוח, כידוע, השיר המפורסם והקדוש. הכנפיים האלה הם לא סתם. הם נמצאים לכל אחד ואחת מאיתנו. אין לך אדם שאין לו כנפיים. אבל הם לא התפתחו כי כל כך שמחתי על הרצפה ושכחתי שיש לי כנפיים. הכנפיים הם בעצם היכולת המדהימה שלי לדעת במקום מה לעשות. להיות מחובר לאנטנה, לאצטרובל המדהים שיש לי בתוך המוח. כל אחד מאיתנו יש לו אצטרובל פלא שיכול פק להיפתח. איזה תענוג זה. כשאני מחזק מקומות מוכבדים בקרקע, אני מחליש מקומות כלילים. זאת אומרת, זה כנגד זה עשה אלוהים. כשאני מחזק את הכבד, אני מחליש את הכליל. זאת אומרת שאני מחזק את הביות שלי על הרצפה, על הקרקע, על היום יום, אז אני מאבד את המפגש שלי הפלאי עם השמיים, עם התעופה. זה פשוט מדהים. וזאת המתנה הראשונה שאנחנו מקבלים. אומרת, אני מנסה להזכיר גם כן בפרשה הזאת, אבל זה פלא גדול. כי כשאני נזכר שיש לי כנפיים, הרבה דברים הולכים. הרבה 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 דברים נופלים. אחד מההנחיות המרגשות שאני מכיר ביחס לכניסת שבת, יהיו כל מלאכתך עשויים. כאילו כל מה שהיית צריך לעשות, עשית. ההנחיה הזאת, לקח לי זמן להבין אותה, שהבקשה הזאת, מה הכוונה? שאתה מגיע ליום שישי ואתה אומר, וואי, לא הספקתי לעשות ככה וככה וככה וככה, וגם עוד לא הספקתי להתחתן ולמצוא עבודה ולא הספקתי. אז אומרים לו, תדמיין שהספקת הכל. תדמיין שהספקת הכל. אבל הבנתי לא מזמן איזושהי הבנה שנפלה בי, שהספקתי הכל הזה, זאת אומרת, המקום החסר הוא לא מקום שאני מגיע אליו במקרה לשבת, אלא אם לא הגעתי עם מקום חסר שאני צריך להשלים אותו עם הדמיון, אז יש לי משהו בעייתי. זאת אומרת, אם יצא לי, אני מודה שזה לא קרה לי אף פעם בשבת, כי אנחנו, מי שמכיר את יערה ואותי, אז אנחנו באופן עקבי עושים דברים בצורה לא מושלמת אף פעם. זאת אומרת, אני לא חושב וגם את זה אני לא מתחייב, כמובן. אבל אם אני אגיע למצב
שאני מתוקתק ומאורגן, אני אאבד את מתיקות השבת. ממש אאבד אותה. כי המתיקות היא מגיעה מהגמישות. אם אני אגיע למצב, וזה לא קשור לשבת גם הרי, זה קשור לכל יום, אם אני אגיע למצב שהצלחתי להסתדר על הכל כמו שצריך, אז משהו בי מפוספס. פספסתי בעצם את החלק של המתיקות. הרבה פעמים אפשר להרגיש את זה דווקא פתאום כשיש לך כמה וכמה דברים בסיסיים, אז פתאום אתה יכול להרגיש שאתה עצוב, כי נחלשו לך הכנפיים. הכנפיים מגיעים מתוך מקום שאומר, יש לי הכל איתי תמיד. והידע הזה שאומר, יש לי הכל איתי תמיד, הוא ידע כל כך יקר, הוא רכוש גדול. הוא רכוש שבעצם מאפשר לי להיות מאושר. ובלי זה אני מלא מחובים. אני יכול להיות עשיר, מופלג ומלא מחובים. כי הכנפיים שלי הם לא התפתחו עם השנים. ההתפתחות של הכנפיים היא המסוגלות שלי לראות את שלמות המצב as it is, שלמות האישיות שלי כמו שהיא. פלא גדול, זאת נקודה מאוד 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 עמוקה, כי כבד לב פרעו. אברהם, שהוא היה, כתוב על אברהם שהוא היה כבד, אברהם כבד מאוד, בכסף ובזהב, אבל זה היה לו כבד. ככה בן איש חי אומר שזה היה כבד עליו דבר הזה, כי הוא ידע שהוא כל הזמן צריך להילחם באנרגיה הזאת, לא להאמין לה, לא להיות מתועתה בדמיון החומריות והתקתוק של החיים, כי תקתוק החיים הוא רעה גדולה, כי הוא בעצם גורם לי להיות באיזושהי אשליה מסוימת שזה יהפוך לי את החיים לסבבה. זה לא פלא גדול. עכשיו אני עוסק באגדה, כי מאז שקיבלנו אותה אני ממש מתרגש, שזה היה לפני כמה שעות, אז אני כל פעם עושה לי פתיחות וזה מרגש אותי מאוד. אז אחד מהפתיחות שעשיתי פה היה של חלק שבעצם בפסח אנחנו אוכלים מצה שהיא פרוסה, שהיא חצי מצה. למה חצי מצה? כי עניים הם לא אוכלים לחם שלם אף פעם, תמיד יש להם רק איזה חצי כיכר. אז החצי מצה הוא להזכיר לי שאני אני. אז למה מה שקראתי שכתוב פה, שלא זכרתי שאמרתי את זה, אבל למה בעצם למה זה לטובתי? כי ברגע שאני מתחבר לאנרגיה של הקל, שהיא גם כן אנרגיה שנקראת אני, אז אני מקבל את השמחה שלי מעצם השמחה. וזאת אנרגיה שהיא מצויה בדרך כלל, אם אני איבדתי אותה ואני מרגיש כבד, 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 כל כך כבד, העצה הכי ידידותית שיש לי להציע בדבר הזה, שאני מציע אותה לעצמי, ולפעמים הבעיה שאתה כבד, קשה לך להזיז אצבע, או זרת, או גבה, אבל באופן עקרוני, אם רק תוכל, אם רק תוכלי לצאת לטבע, אני מיד נזכר, כשאני מסתכל לשמיים ועל עצים, כמה הם קלים, כמה הצומח הוא צומח כל הזמן, תודה להם על זה. פלא גדול. אז אני מיד נזכר שיש אהבה בעולם, כמאמר השיר הקדוש, פלא גדול. אני נזכר שזה יותר קל ממה שחשבתי, שזה לא כזה מסובך, שהכל טוב, שהכל בסדר, גם כשהכל לא טוב. במיוחד עכשיו בימים האלה שאנחנו מקבלים כאלה ידיעות כבדות, כל כך כבדות, שאתה בעצם צריך לדעת משהו, ואתה לא יודע מה נעשה, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע מימיני ומשמאלי, אבל אני יודע את מה שאני כן יודע, אני יודע שיש לי כנפיים, וכשאני לא מחובר על הכנפיים האלה, אז הקלות של היקום מחרסמת לי את החיים, כי אני קולט שאני כל כך חסר כשאני כבד. זאת מכת הרבה. מכת הרבה היה מכה של בעלי כנפיים שמעופפים להם ומעופפים להם ומחרסמים כל פיסת צומח שיש. באותו רגע שהגיע מכת הרבה, אז בעצם בני ישראל נרפאו באותה מכה. זאת אומרת, העיקר הסיבה של המכות שאנחנו משחזרים אותם היא לא מתוך רגשי נקמה למצרים, ממש ממש לא. זה עצוב אם אנחנו עסוקים
בדם צפרדי הקינים, במכות שחטפו מצרים, אז זה מאוד מצער. מצרים שהיו כבר עברו מן היקום, אבל המקום בעצם שאנחנו בעצמנו חוטפים כל הזמן, כל הזמן את המכות האלה, או שאני נרפא מהם, או שאני נחלה מהם, ואז נרפא מהם. כי גם המחלה היא הריפוי. פלא גדול. כן, כשאני נמצא במקום הזה שאני מזהה אצלי את האנרגיה הזאת שמסכימה להירפא, אני מקבל את הכנפיים שלה הרבה. כתוב לאברהם אבינו, אלוהים אומר לו, ואנוכי ארבה הרבה את זרעך. אז אחד מהפירושים אומר, אנוכי ארבה הרבה, משם הגיע מכת הרבה. כי יהיה לך ארבה הרבה, חתיכת הרבה, המון, הרבה הרבה הרבה, מלא עוצמה. כי כשאני מחובר לכנפיים שלי, אני קולט שהם בכל תחום בחיים. לא בתחום אחד, כמו הרבה. חולשים על כל תחום בחיים כשאני מתחבר לידע העמוק שנמצא בתוכי. וזה מרגש. זה ההפך מכבד. האנרגיה השנייה שמתקבלת בפרשה הזאת, ואני מקבל אותה כרכוש גדול אחרי שקיבלתי את הכנפיים, האנרגיה השנייה שאני מקבל היא גמישות, רכות, רכות וגמישות. מדהים. לקבל רכות וגמישות זה דבר מדהים. לעולם יהיה אדם רך כקנה, ההפך מנוקשות. כמובן שיש לי מציאות בעולם שבה מתגלה הקושי שבי גם כן. גם לזה יש מקום, בוודאי שיש מקום לקושי. אבל כשאני מבקש לקבל את האנרגיה של היציאה ממצב אחד לשני, אני חייב את הגמישות. חייב לקבל את הרכוש הגדול הזה שנקרא גמישות ורקות. לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קשה כארז. פלא גדול. רך זה גם גמיש. פלא גדול. והרקות הזאת היא ההפך מהנוקשות, שנקרא קושי הלב של פרעו. פרעו היה לו לב קשה. הוא למד להקשות אותו. הקושי הזה הוא בעצם המציאות שבה אני קולט, שאני באיזושהי עקשות מסוימת שנעתקתי בה. זאת אומרת, יש לי איזושהי תפיסה על החיים. אני תופס אותה בצורה שהיא לא מרפה ממנה ולא משחררת, שהיא קשה. זה קשור לכל מיני ידיעות ותובנות שאני גדלתי עליהם, צמחתי, ההורים שלי נתנו לי אותם במטרנה מסוימת באיזשהו שלב, או החברה או התרבות, ונהייתי קשה עם זה, נהייתי נורא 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 קשה עם זה, מידעים שאני קשה איתם. התרגול של רכות ושל גמישות הוא לדעת שאני לא תופס את המציאות, שזה בסדר גם לא לתפוס אותה כל כך, שזה בסדר לדעת דבר והיפוכו. פלא גדול. וככה מובא במלבים הקדוש שפרעו, הוא תפס את המציאות שיש, אין אלוהים אחד, יש אלוהים שהוא עושה טוב ויש איזה אלוהים שעושה רע. זה ודאי שכשבן אדם מתנהג בצורה כזאת, זה אמונה מאמונה כזאת. יש אמא רעה ויש אמא טובה. יש יותר טוב ויש יותר רע. כמו שיש בסרטים. אז לא. אבל ככה פרו חשב. הוא אמר להם, אם אתם בעצם רעה נגד פניכם, אם זה בעצם האלוהים של הרעה, אז אתם צריכים להביא אתכם קורבנות, ואל תביאו אתכם תינוקות. ואם זה אלוהים של טובה, שהוא מביא איתו אנרגיה, האלוהים השני, שהוא מביא אנרגיה טובה, אז תביאו תינוקות, ואתם לא צריכים בעצם להקריב קורבנות. אבל משה רבנו אומר, לא, לא, לא. אנחנו מביאים גם את התינוקות שלנו, וגם קורבנות, ואלוהים אחד. והחיים הם מלאים בתדר שיש בו אלוהים אחד,
שהחיים אין בהם את הדיכוטומיות הזאת, אין בהם את הנוקשות הזאת שאומרת זה רע וזה טוב, ככה בצורה הפשטנית הזאת, בצורה כל כך קלה. כל דבר לעניינו. כי כשאני בעצם תופס את הרע ואת הטוב בצורה כל כך ילדותית, כל כך פשטנית, זה בעצם גורם לי להמון דעות על המון דברים. כוח הגמישות הוא לאט לאט משחרר לי את הדעות לדברים. לאיך בן אדם צריך לחיות, לכמה זמן אתה... מה טוב לך לאכול, כמה זמן אתה צריך להכיר בן אדם כדי שאתה תתחתן איתו. באמת של האמת, אולי לא יודע מה זה האמת של האמת, אבל בגמישות של הגמישות אני אסתכל והכל לפי הזמן והבן אדם והמקום והעניין. גמישות, כשאני הגמישות היא בעצם תוצאה של חוסר תפיסה טוטלית בכל דבר ועניין. תפסת מרובה, לא תפסת. בעולם התפיסה אני חייב ללמוד לתפוס מעט מאוד דברים, מעט מעט מאוד דברים. במה אתה כן אוחז? ובמה אתה לא אוחז? במה אתה לא מחזיק? תפסת מרובה, לא תפסת. לא תפסת כלום. פספסת. תפסת מועט, אבל המועט הזה הוא צריך להיות מועט, מועט. יש את הסיפור שאני כל כך אוהב, אני מספר אותו מדי פעם, וסליחה מי ששמע אותו כבר כמה פעמים, אבל אני אוהב לספר אותו הרבה. מסופר על אחד שהיה לו יהלום, פלא גדול. והיהלום הזה, היה לו את היהלום הזה, הוא אמר איך אני אשמור עליו הכי טוב, הוא לקח את החמור שלו, לקח את הסוס שלו וקשר אליו את החמור שלו, ועל החמור הוא שם את כל הציוד שלו, ולזנב של החמור הוא קשר פעמון, וליד הפעמון הוא קשר, על הפעמון הוא קשר את היהלום. והוא הולך, מסתכלים עליו מההר, איזה שני שמשון ויובב כאלה, ואומרים בן אדם שהוא שם את היהלום שלו על קצה הזנב של החמור שלו, זה בן אדם זה לא בעיה לקחת לו כזה יהלום. עשה התערבות אחד מהחברים וניגש אל הזנב של החמור, המשיך לנענע אותו והוריד בעדינות את היהלום וקשר בחזרה את הפעמון לזנב החמור, והראה לחבר שלו שיש לו ביד את היהלום של הבחור. אמר לו החבר, אמר לו, שמע, בן אדם שצחת לקחת לו את היהלום, זה בן אדם שאני יכול לקחת לו את המכנסיים. אמר לו, זה מעניין. בא אליו, אומר לו, שמע, אחי, אתה יודע שנפל לך היהלום עכשיו? אומר לו, מה, אתה רציני? הוא מסתכל, קולט שאין לו את היהלום. אומר, איפה זה? אומר, זה נפל פה למים, מתחת לגשר. אומר לו, וואי, תודה שאמרת לי, הוריד את הבגדים וקפץ למים, לקחו לו את המכנסיים, והלכו שני שובבים. איזה סיפור לא אופטימי. אבל הסיפור הזה, למה הוא כל כך חזק? כי הוא אומר, באמת יש משהו קטן בחיים שלך שאתה צריך להצמיד אותו ללב שלך. אל תשים אותו בקצה החיים שלך. משהו שהוא חשוב לך, שים אותו ביד, שים אותו על הלב כל הזמן. ותגלה מה זה. תגלה שזה החיבור שלך לעצמך, הזוגיות שלך, האהבה שלך ליקום, האמת שלך. אולי לא יהיה לך מילים לזה, אבל תנסה לגלות מה זה. במה אתה אוחז, במה אתה כן מנסה להחזיק. מה ממש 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 חשוב לך. תנסה להרגיש מה זה, וזאת שאלה ממש אמיתית. כשאתה בא לפגוש מישהי שמתאימה לך או מישהו שמתאים לך, תנסי לשאול, אבל מה באמת, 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 באמת חשוב לי? הגילוי הזה, למשל שהלב שלי יהיה פתוח, שאני אוכל להיות אמיתי, זה
הוא מאפשר לי לשחרר מכל שאר הדברים. הוא מאפשר לי את המתנה של הגמישות. ולפעמים אני אגלה שגם את זה אני צריך לשחרר ולמצוא משהו עמוק ואמיתי יותר, כי לא הייתי אמיתי מספיק, עם עצמי מספיק, כדי לגלות באמת את האמת. את האמת שלי בעניין הזה. כשאני מגלה את מתנת הגמישות, אז נפתחות לי העיניים. זאת מכת חושך. מכת חושך היא בעצם, יש כמה מקומות שמובא שמכת חושך הייתה בעצם לא מכת חושך, היא הייתה מכת אור. לכן כתוב שלבני ישראל היה אור במושבותם, כי הם קיבלו איזושהי מתנה, באותו רגע מתנה אלוקית, להיות נורא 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 גמישים. האור הזה לא היה סתם אור, זה היה אור הגנוז מששת ימי הבריאה, והוא בעצם היה אור כל כך גנוז שהוא לא רואה את העולם הזה, הוא רואה את האור. פלא גדול. כמה מדהים זה אם הייתי יכול לראות את הבן אדם למשל שאני רוצה לחיות איתו, מבלי לעצר בכל מיני מקומות של המציאות שבעצם מפריעים לי לראות אותו. של דעות קדומות, של מאפשרים לי לראות דוח ישר בצורה פשוטה. מבלי עקבות. וכמה כשאני בעצם מגלה שאני, בעצם האור הגנוז הזה, כשאני תפוס בתוך כל מיני רעיונות ותפיסות, הוא לא מאפשר לי לראות בצורה פשוטה. ואז יש לי חושך שהוא נקרא ממשי. אפשר ממש להרגיש אותו, כי הוא נראה לי כל כך אמיתי, והוא כל כך לא אמיתי החושך הזה. תקופות של כאב, תקופות של אפלה, הם מבקשים ממני גם כמובן להביע את זה, את הכאב ואת האפלה ולגלות אותם. אבל לעבור גם את המסך הזה ולגלות שיש איזושהי בקשה עמוקה לראות מעבר. זה מתגלה במכת החושך, הפך מנוקשות הלב. איזושהי גמישות מרגשת, מדהימה, מופלאה, שמאפשרת לי להיזכר מי אני. דיברנו על שלוש אנרגיות שעומדות לרשותי. אחד זה הכנפיים. שמאפשרים לי כלילות. השני זה הגמישות והראייה שנפתחת פתאום ואני מצליח לראות באמת את המציאות ולא את החושך. האנרגיה השלישית שמתגלה, שעומדת לרשותי, היא לאפשר ללב שלי להיות חשוף, להיות חלש, להיות שבור. שם מתגלה אלוהים. כתוב כחצות לילה, אני יוצא בתוך מצרים. כחצות לילה, בחצוי הלילה. נסיך חצוי אדם, כמו שנאמר בהארי פוטר. כחצות הלילה זה בתוך המשבר של החיים שלי. זה נקרא כחצות הלילה. אני יוצא בתוך מצרים. אני, חזל אומרים, ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח. אני השם. פלא גדול. אני יוצא בתוך מצרים. מתגלה שמה. האם אתה יודע להיות מספיק חלש ושבור כדי לפגוש את אלוהים? פלא גדול. יש בי את היכולת המדהימה
להיות, לגלות את אלוהים במשברים הכי גדולים שיש לי, ואז אני מקבל חוזק שהוא לא שלי. זה היופי המדהים שמסתתר בחולשה. כי כשאני נמצא במצב של חולשה, אני מקבל חוזק שהוא לא לפי המדרגה שלי. כתוב שכשאלוהים יצא בתוך מצרים, אז כל המקורות יצאו לקראתו. כל המקורות יצאו לקראתו, כל בחורי מצרים וכל בחורי ישראל גם יצאו. משהו שם פתאום התעורר. משהו שם התעורר. האם יש לי בתוכי את היכולת לא לפחד מלב נשבר? וזה הרכוש הגדול שקיבלנו, הרכוש המדהים שלא לפחד מגילוי הרגשות שלי. המקורי, האותנטי, הראשוני, ביקורים, מלשון בכורות. הרגש הראשוני שלי יוצא, ואם אין לזה מקום, אז הוא מת באותו רגע, וזה כואב מאוד. כי אין לזה מקום, כי יש מקום בצורת חיים שבניתי לי, יש מקום רק לאנשים חזקים. אין מקום לאנשים חלשים. אין מקום לגבר להיות חלש או לאישה להיות חלשה. ואז גם אין מקום לאלוהים. הרבי מקוצק שאל את התלמידים שלו, איפה אלוהים נמצא? כל אחד ענה התשובה האחרת וכולם הוא ירד עליהם. ואז הוא אמר, אלוהים נמצא איפה שנותנים לו להיכנס. פלא גדול. הלב יש לו קושי מסוים לשמור על תדר פתוח. זה נורא מעייף לשמור על תדר פתוח של הלב, כי זה דורש ממני שכשכואב לי, לכאוב את זה. וכשיש לי לפקוט, אז לפקוט את זה. וכשיש לי לכעוס, לכעוס את זה. לדעת איך לעשות את זה, אבל... וככל שאני יודע איך לעשות את זה, זה לא יהיה הרסני. להפך, זה יהיה על בסיס יומיומי. אבל אז יש לך את השתבח שמו הסחי בלת הקדוש, שלא נשבר אף פעם. הוא מחזיק ומחזיק ומחזיק. אלה האנשים שהכי מפחידים אותי. כי כשהסחי הבלת הקדוש הוא נשבר אחרי איזה 400 שנה, אז לא, אתה לא רוצה להיות בסביבתו שם. זה פחד פחדים. כן. המקום בתוכי, כשאני מתיידד עם החלישות שבתוכי, כלומר עם הלב שבור, אני מתיידד עם הזהב המדהים הזה. זהב טהור שנקרא רגשות, שקשה מאוד לגעת בו בצורה נכונה, ממש מעשה ידי צורף. כשאני נותן לה בכורות, זאת אומרת לרגש הראשוני האותנטי שבי, לצאת החוצה, אז אלוהים עובר בתוך מצרים כחצות הלילה, ממש בתוך המציאות של לב המשבר שיש בתוכי. ואז אני מגלה חוזק שלא הכרתי אותו. כוחות נפש אחרים לגמרי, שיאפשרו לי לצאת מכל מקום שבעולם. בלי פחד, בראש גלוי, בשפע עצום. פלא גדול. איזה מתיקות נפלאה. הרגע שבו אני מקבל בחזרה את האלמנטים ששייכים לי. את הכוחות שלי ששייכים לי. את העוצמה שלי להיות חלש. את הפראות שלי להיות גמיש. ואת החופשיות שלי להיות עם כנפיים. אני מקבל אותם ואני נזכר להיות אדם חי ולא מת. כמו שכתוב לו, המתים יעללויה. יש לנו בקשה גדולה לחזור לארץ החיים, להיות אנשים חיים. ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. זה סוד החיים, הוא נמצא בנקודה הזאת שנקראת היום. איך היום אני נשאר חי,
איך היום אני מתחבר לכנפיים המדהימות האלה, לרפיון הפנימי שנמצא בתוכי, כי כשאני במקום הנוקשה, אני גם מרגיש את זה בגוף. אני ארגיש שאני כל הזמן צריך להחזיק משהו שהוא בעצם לא ממש אני. וכשאני משתחרר מכל התדמית הזאת ומכל הכאב לב הזה, אז יכול להיפתח שפע חדש ונפלא מאוד. פלא גדול. אני אספר לכם איזה מעשייה נפלאה שאני מאוד אוהב. על הרבי הקדוש רבי חי טייב, שאני מאוד מאוד אוהב אותו. שהיה פלא גדול. רבי חי טייב היה... יש פה אחת מהחברות שהיא צאצאית שלו. חדי הפלא. רבי חי טייב, הוא היה... וואו, הוא היה נשמה שאין בתפיסה. הוא היה נשמה שבורה. הוא היה... הוא הגיע כבר, הוא היה הגיע לגיל רווקות יחסית בוגר, והוא לא מצא אישה, והוא היה יושב כל היום בגג של עליית הבית של אמא שלו, והיה כותב שם כתבים מטורפים, מטורפים ממש, כתבי סוד וקבלה, והוא היה זוכה לגילוי אליהו יומיומי. אבל היה לו איזה קטע שהוא בקושי היה אוכל. הוא היה עסוק כל הזמן בלימוד, ואמא שלו הייתה מביאה לו אוכל, ובדרך כלל זה היה חוזר כמעט ריק. אז הייתה לה איזה שכנה אחת דואגת, שכנה טובה מה שנקרא, והיא סיפרה לה שהבן שלה לא אוכל. אמרה לה, אני יודעת למה הוא לא אוכל, ואני יודעת גם מה יוכל לעזור לו. אמרה לה, למה הוא לא אוכל? כי הוא כל היום עסוק ברוחניות הזאת שלו. יש לי הצעה בשבילך, תעשי איזה מעשה. אמרה, מה המעשה? אם יום אחד תראה שהוא יוצא מהבית או הולך לישון, תקחי לו את כל הכתבים, ותשרפי אותם, מה שנקרא, עם שכנים כאלה, מי צריך אויבים? פלא גדול. אמרה לה, את בטוחה? אולי הוא יעלה? ואמרה, אולי יום יומם יעלה ויעבור לו, אבל לפחות הוא יתנתק מהשטויות האלה, יאכל כמו שצריך. לא ידע שהוא בעצם בונה קומות על קומות על קומות שהיו אמורים להיות באמת להרבה הרבה דורות. אז היא בתמימות, אמא שלו לקחה את הכתבים ושרפה אותם, כשרבי חי טייב גילה את זה, הוא פשוט נשבר בצורה שלא היה לה, לא היה לו תקומה מזה, אחרי זה כל ימי חייו, זאת אומרת, נהיה לו כאב כל כך גדול, שהוא התמכר לטיפה המרה. אני אוהב את הסיפור הזה, כי הוא סיפור נורא לא חינוכי, ונורא לא משאיר את הגיבור שלנו, של הסיפור הזה שהיה צדיק ממש, בצורה של תדמית יפה ומכובדת כזאת. זה מדהים בעיניי, זה מרגש אותי. זה אחד מהסיפורים שהכי מרגשים אותי דווקא בגלל זה. אז הוא כל הזמן היה שוטה. עדיין הוא היה מתנבא, ועדיין הוא היה כותב, ועדיין היה מתחבר לאליהו הנביא, ועדיין היה יודע את כל התורה כולה ממש. הוא היה פלא עצום. אח שלו, היה לו אח שהיה רב העיר, והוא היה מכובד, והוא נורא התבייש באחיו, שהוא אמנם גאון עצום בכל חלקי התורה, אבל שטיין. אז הוא ביקש, עבר בין כל הבתי משקעות בעיר, ודרש מהם שהם לא ימכרו לו, לא יסכימו למכור לו משקה אלכוהולי. אז הוא עובר, ובא לקנות לעצמו, ולא מוכרים לו, הולך לעוד מקום, לא מוכרים לו. ואז הוא מבין שזה אחיו, אומר לו, תגיד, זה אחי אמר לכם, נכון? וגילה שזה באמת אחיו. באותו יום לאחיו היה... הייתה איזושהי דרשה שהוא היה צריך להגיד, עלה על הדרשה מול כל האנשים הכי חשובים באזור, באו כל מיני רבני ערים וכל מיני מקומות, והוא בא לדרוש, הוא עומד על הבימה, ואומר, כתוב בפרשה, לא זוכר כלום מהפרשה. הוא אומר, הסתלק לו השכל, לא זוכר כלום. הוא אומר, טוב, נפתח באיזה מדרש, והוא הכין, דברי תורה, אבל הוא לא זוכר אותם. המדרש אומר, לא זוכר כלום מה המדרש אומר. אומרת הגמרא, לא זוכר מה אומרת הגמרא. אומר להם, בוא ניקח איזו הפסקה קטנה, אני קצת לא מרגיש טוב. שואל את האנשים, תגידו, אולי במקרה אחי נמצא פה איפשהו? אומרים לו, כן, הוא פה מתחת לבמה. יושב שם עם כל מיני כתבים. מסתכל כל עת שעושה לו כל מיני תפילות, וזה לקח לו את השכל. היה לו בכוחו של רבי חי טייב, כוחות גדולים. פשוט לקח לו את השכל. אומר לו, מה עשית לי?
לקחת לי את השכל, תחזיר לי אותו. הוא אומר, לא לקחתי לך את השכל, רק סגרתי לך את הצינורות של השפע. אמר לו, אז תפתח לי את הצינורות של השפע. הוא אומר לו, אין בעיה. אני אפתח לך את הצינורות של השפע, ואתה תפתח לי את הצינורות של השפע, והכל יהיה בסדר. הוא אומר לו, טוב אחי, אין בעיה. ודברים חזרו לתיקונם, וכל אחד נפתח לו השפע שלו. יש עליו עוד הרבה סיפורים. הוא היה פלא גדול, ממש פלא גדול. ובכל פעם שהיו מביאים את מביאים לפניו איזשהו מישהו שרצה לעשות מבחן לרבנות או להיות באיזה תחום, היו מביאים אותו לפני רבי חי טייב. בא איזה צעיר אחד ואמרו לו, רגע, נקרא לרב שלנו שיבחן אותך. והוא רואה איזה איש, מביאים איזה איש ישן, שהוא בעצם ישן שם. אז הוא כבר נרגע, הבחור הצעיר הזה, ואומר לו, מה אתה לומד? איזה גמרא? אומר לו את הגמרא, אומר, טוב, תקריא לי מפה. אז מתחיל לקרוא, תקריא מאיפה שאתה רוצה, מתחיל לקרוא. ובינתיים מנמנם, נוחר לו בתוך כדי רבי חי טייב, והוא קורא וקורא וקורא. רבי חי טייב מתעורר, אומר לו, איזה קושייה, שואל אותו שאלה. מפיל לבחור את כל הלב, הוא לא הכין כזאת, זו שאלה מפחידה, הוא לא יודע את התשובה. הוא מתחיל לנסות לחשוב, אומר, טוב, אני לא מרגיש טוב, יוצא לכמה רגעים החוצה, מתפלל לקדוש ברוך הוא, מתגלה אליו אליהו הנביא. הוא אומר לו, אני אגלה לך את התשובה, כיוון שהתפללת מעומק הלב. אומר לו את התשובה. טוב, חוזר, אומר את התשובה, רבי חי טייב מחייך, אומר, יפה, תמשיך לקרוא. טוב, ממשיך לקרוא, שואל אותו עוד קושיה, ושוב פעם נופל לו הלב, אומר, וואי, מה זה הבן אדם הזה? יוצא החוצה ושוב פעם מתפלל, ושוב פעם ניגש אליו אליהו הנביא, ושוב פעם נותן לו את התשובה. חוזר ואומר לו את התשובה, אומר, מחייך רבי חי טייב, ואומר, יפה, וחוזר לישון. תמשיך לקרוא, ושוב פעם הוא מתעורר, ושואל אותו שאלה. אומר לו, אני רק יצא החוצה, אומר לו, אין לך למה לצאת. את התשובה לזה גם אליהו הנביא לא יודע. פלא גדול. זה רבי חי טייב. וכשהוא נפטר, כתבו על המצבה שלו, כאן מת רבי חי טייב. הקברן שכתב את זה, הופיע לו בחלום רבי חי טייב, ואמר לו, תתבייש לך, כתבת עליי שאני מת, חי טייב לא מת. ככה התעורר האיש מבעלה מהחלום, ושינה את המצבה, ו... אני חושב שלא יודע אם כתוב עליה במילים האלה, אבל אם לא במילים האלה, אז משהו באזור. רבי חי טייב לא מת. פלא גדול. זכות האנשים החיים תגן בעדנו. זכות החיות הפנימית. הכוח המדהים שיש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, להיגאל. תהיה איתנו. היכולת שלנו להתחבר לכנפיים שיודעות במקום איך לעשות ומה לעשות. היכולת להתחבר לעיניים, לראות, מבלי לאחז במה שידעתי. היכולת ללב להישאר פתוח וסדוק, גם אם זה כואב וגם אם זה שמח, תגן עלינו. ונוכל לצאת עוד פעם, כמו שיצאנו בראשונה. והפעם, וואו. פלא גדול. והחסד ומזל
בנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על כן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל מעיין נובע חסד ומזל מעיין נובע חסד ומזל